השבוע בסדר חברתי. מי צריך עוד תוכנית להפרחת הנגב? אל תביאו אוכלוסיות חזקות לנגב. זה אדנותי, זה פטרוני, זה קולוניאליסטי אפילו. תחזקו את האוכלוסיות הקיימות כאן. קוראים לי רייצ'ל קורי, גם בירושלים. אני מקווה לראות עוד ועוד אנשים שמוכנים להתנגד לכיוון שבו העולם שלנו הולך. מאבק קדום על שנתיים של התנגדות עממית. זוכרים את משה סילמן, צעדת אבל בשבת. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. בימים אלו מקדמת החטיבה להתיישבות, הכפופה למשרד ראש הממשלה, את התוכנית להקמת חבל התיישבות במבואות ערד, שבמסגרתה יוקמו 10 יישובים כפריים בין באר שבע לערד. התוכנית, על פי משרד ראש הממשלה, נועדה למשוך אוכלוסייה משכילה מהמרכז לפריפריה ולהיות חלק מהחזון הציוני להפרחת הנגב. על פי המתנגדים, התוכנית מסתירה מאחורי הגזענות, אפליה ובורות. השבוע התכנסו בבאר שבע תומכים, מתנגדים ובעיקר תושבי הנגב לדיון ציבורי שהראה שגם הנגב יודע להגיד את דברו. העיר לא נשאלת, התושבים לא קיימים, הצרכים שלהם אינם רלוונטיים להחלטות שנגזרות מלמעלה. אפילו אל תיתנו לערד כלום, אבל אל תפריעו לה לחיות. אל תביאו אוכלוסיות חזקות לנגב. זה אדנותי, זה פטרוני, זה קולוניאליסטי אפילו. תחזקו את האוכלוסיות הקיימות כאן, ובעיקר בערי הנגב. אם מדברים על יישובים כפרי חקלאי או כפרי אחר, אז זה בדיוק מתאים לאוכלוסייה הבדואית שמה. למה לא יקום עתיר וחירן יחד יהודים ובדואים? למה? מה קורה? מה חסר בזה? מה אסור? או רק צריך להפריד אוכלוסיות? אני חושב שזו תוכנית, לדעתי, הזויה. אין לנו תשתיות תחבורתיות. אין בית חולים, סורוקה או קורס. אף אחד לא דיבר על זה בתוכנית. אני אומר בנחרצות, זאת אחת ההחלטות החשובות והציוניות ביותר שממשלת ישראל קיבלה בשנים האחרונות. אנחנו, העיר ערד, תהיה עיר מחוז. תהיה עיר בירה של כל החבל הזה. אנחנו ניתן שירותים. זה יתרום לכלכלה בערד, זה יתרום לחינוך בערד, וזה יהווה מוקד משיכה נוספת לתושבי ערד. לצד טענות המתנגדים והתומכים, יש המעריכים כי התוכנית לא תצא לפועל מטעמי תקציב. חבר'ה, זה הולך ליפול. תלכו לישון בשקט. זה לא יצליח, כי ההיגיון של ההון יותר חזק מההיגיון הציוני של ימינו, אלא אם כן הוא עולה ביחד. ביזנס וציונות אין לך כאן, זאת היא הבעיה של התוכנית הזאת. בין אם התוכנית תצא לפועל ובין אם לא, הגיע הזמן שהממשלה תשקיע בתושבי הפריפריה ובערים וביישובים הקיימים במקום לשחק בתופסת על הערים הצהובים שבדרום. ומי יודע, אולי בסוף הנגב באמת יהיה פורח ואטרקטיבי. בימים אלה מועלית ההצגה קוראים לי רייצ'ל קורי, המבוססת על יומניה של רייצ'ל, צעירה מוושינגטון. ההצגה מחזירה אותנו לחורף 2003 ברפיח, שם הורס צהל בתים של מאות פלסטינים. למאבקם של התושבים מצטרפים צעירים מכל העולם וביניהם פעילי תנועת הסולידריות הבינלאומית ה-ISM. רייצ'ל קורי, פעילת ה-ISM, נמחצה למוות במרץ 2003 על ידי דחפור ישראלי בניסיונה להציל בית פלסטיני מהריסה. קוראים לי רייצ'ל קורי. נולדתי ב-10 לאפריל 1979 באולימפיה, וושינגטון. לאימא ואבא שלי, קרייג וסינדי קורי. אח קריס, אחות סרה, וחתולה ממש זקנה שקראו לה פיבי. מה מביא ילדה דווקא לכאן? למה דווקא לכאן? למה מכל המקומות בעולם, כאן זה המקום להתחיל לתקן את העולם, דווקא מפה? מה זה אומר עלינו? ואיזו מין אישיות יוצא דופן, אישיות שמסוגלת להידרס על ידי בולדוזר? אני מקווה לראות עוד ועוד אנשים שמוכנים להתנגד לכיוון שבו העולם שלנו הולך. כיוון שבו החוויות האישיות שלנו לא רלוונטיות. שאנחנו פגומים, שהקהילות שבהם אנחנו חיים לא חשובות, שאין לנו השפעה, שהעתיד כבר הוכרע מראש. מישהי שרוצה להאמין בטוב האנושי, רוצה להאמין ביכולת שבני אדם להיות אמפתיים אחד כלפי השני, סולידריים אחד עם השני, ופתאום היא מגלה, היא מנסה להבין, אז למה לא כולם כאלה?
היא לא הייתה מאוד פוליטית בצאתה לדרך, אלא מאוד אמפתית לבני האנוש ולחברה. היא רצתה לתרום מעצמה ורצתה להיות משמעותית. לא בהכרח ממקום פוליטי פרו-פלסטיני או אנטי-ישראלי. נראה לי שהכלל היחיד שאני יכולה לזכור היום יכול להיות כלל טוב לחיים. כולם צריכים להרגיש בטוחים. בטוחים להיות עצמם. בטוחים פיזית. בטוחים להגיד מה שהם חושבים. פשוט בטוחים. היא יוצאת לדרך בחוסר נוחות של משהו מרגיש לי בעולם הזה מקולקל ואני רוצה להבין מה. אז היא יוצאת עם משימה של להבין מה מקולקל בעולם הזה. אז אני אלך למקום הכי מקולקל, ומה שנתפס בעיניי הכי מקולקל באותו רגע היה עזה. והיא עוברת דרך מאוד קשה עד שכמה ימים לפני שהיא נהרגה, היא מצליחה להוציא את המילה המאוד קשה. היא אומרת, הדבר הזה שאנחנו משלמים עליו כאן הוא רוע אמיתי. היא התעסקה בבני האדם שכלואים בתוך הסיטואציה הזאת וסובלים. ועל זה בעיניי אין ויכוח. אני פשוט נדהמת מה היכולת של האנשים לשמור כאן על מידה כל כך גדולה של האנושיות שלהם. למרות הזוועה האדירה שמתרחשת בחיים שלהם והנוכחות הבלתי פוסקת של מוות מסביב. אני חושבת שקוראים לזה כבוד עצמי. היא באה ואמרה, יש איזושהי אמת בסיסית אנושית שחינכו את כולנו על ברכיו, והוא לא מתקיים משום מה, ואני פשוט צריכה להראות לאנשים את הדרך. זה מבחינתה מה שהיא עשתה. היא שמחה על המין האנושי, אפשר לראות את זה על הטוב הבסיסי שקיים באדם, האופטימיות שלה היא יוצאת דופן. זה הדבר היוצא דופן שבה. במידה כזאת או אחרת, כולנו ילדים שסקרנים לגבי ילדים אחרים. ילדים מצרים שצועקים לעבר אישה מוזרה שנודדת לכיוון הטנקים. ילדים פלסטינים שנורים על ידי הטנקים כשהם מציצים מאחורי קירות בשביל לראות מה קורה. ילדים מכל העולם עומדים עם בנרים מול הטנקים. ילדים ישראלים בתוך הטנקים. לפעמים צועקים, לפעמים מנופפים לשלום. על רובם נכפה להיות כאן. ההצגה קוראים לי רייצ'ל קורי זכתה בציון לשבח בפסטיבל תיאטרונטו להצגות יחיד, אך בימים אלה מתרחשת סערה פוליטית סביב העלאת ההצגה בתיאטרון החאן בירושלים. אומנים רבים זוהמים על איומי העירייה לחבל בתקציבי התיאטרון, במידה ותועלה בו ההצגה. בהחלט סיבה טובה לרכוש כרטיס ולהגיע לתיאטרון החאן בסוף חודש יולי. בשבוע שעבר התקיימו חגיגות בכפר הפלסטיני קדום שבאזור שכם. בחגיגות ציינו התושבים שנתיים למאבקם נגד סיפוח אלפי דונמים מאדמתם להתנחלות קדומים ונגד חסימת הגישה המרכזית לכפר על ידי הצבא. בנובמבר 2010 קבע בית המשפט כי יש לפתוח את הכביש הראשי לתושבי קדום. אולם הצבא ממשיך לחסום את הכביש, דבר שהביא את התושבים למאבקם העיקש. השבוע הרשו לעצמם התושבים לשכוח לכמה שעות את שגרת הדיכוי, העוני, גזל האדמות והגבלת חופש התנועה. כך נראה המאבק בקדום בשנתיים האחרונות. צבא מסתער על הכפר עוד בטרם ההפגנה מתחילה. מנגד עומדים התושבים, חלקם ילדים, כשבידיהם אבנים. התושבים לא נסוגים מול המתקפה ומשיבים אבנים לעבר מקורות הירי. המאבק בחיילים קיבל ביטוי גם בחגיגות, שם ערכו הנערים מיצג המדמה את המאבק שלהם בכובש. התמונות הללו אולי יהיו קשות לחלק מהצופים, אבל זו הצצה חשובה על המציאות בה חיים תושבי הכפר. ולסיום, לפני שנה הצית את עצמו משה סילמן במהלך ההפגנות המחאה החברתית. קבוצות המאבק של המעברה והלא נחמדים מזמינות את הציבור הרחב לצעדת אבל וזעם מגן התקווה בתל אביב אל רחוב קפלן 5, הנקודה שבה הצית את עצמו משה. סילמן אינו טרגדיה אישית, כפי שכינה אותו ראש הממשלה, אלא טרגדיה של מדיניות הממשלה עצמה. לבקשת המארגנים, הביאו נרות ובואו בבגדים שחורים. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.